No. אני מתקשר, את לא עונה, מתקשר, את לא עונה. אני משתדל להם לא לאכול את זה בורקת, זה משמיע. אני לא אוכל את זה. וזהו, אחר כך כלום. לא, אז זה סגור. בריקדות, כן. ושם ביקור. אז הם כאילו סוגרים, אולי קטנים כזה ניילון מלמעלה, אבל כולם מזיזים את הניילון ולוקחים. אבל אתה עושה שם ערבי, תאמים על זה. אז יהיה לך שבוע, לא זה, שבת שלום. גם, נכון. לא מעט קטניון, היום יש מעט לא חדרה. Mm-hmm.
that's not